טוב לכולם, אנחנו נכנסנו לקדמה, עד המעבדה, על הקטנה על היד, יאללה לכולם, פז, פז, פז. חשד לעבירות סמים. במהלך החודשים האחרונים ימ"ר לכיש ביצע פעילות סמויה כנגד מעבדת סמים בתחום גידול ההידרו. במהלך הפעילות ימ"ר לכיש הפעיל אמצעים טכנולוגיים ואמצעים נוספים והצלחנו לבסס ראיות כנגד מספר חשודים אשר נעצרו היום לאחר פעילות מבצעית ממושכת. כמו כן נתפסו כלי רכב, רכוש וכספים בהיקפים של מיליוני שקלים. לציין כי מדובר במעבדה שהוסלקה בתוך מבנה תעשייה לגיטימי בהיקפים עצומים ומשתרעת על שטח כ-800 מטר רבוע. מדובר במעבדת סמים משוכללת אשר הושקעו בהקמתה מאות אלפי שקלים ונתפסו במעמדה שתילים שהיו לפני קציר אשר היה מוביל לייבול סמים שערכו ברחוב נעמד בכ-20 מיליוני שקלים. משטרת ישראל תמשיך למצות את הדין עם החשודים. סוד רכי, כשתגיע לשם קשור אליי, איפה? יש פה צו מעצר כנגדכם וצו חיפוש על המקום. הבנת? קודם עזרתי את כמה חשודות נגדכם, חשודות לעבירות סמים. בסדר? תודה רבה.